איך ללמד את הכלב לעבור בין הרגליים. נוביל את הכלב לעבור בין הרגליים בעזרת חטיף, וברגע שעבר ניתן לו את החטיף. בשלב השני, נוסיף את המילה עבור לפני שהכלב עובר, ואחרי שעבר ניתן לו חטיף. בשלב הבא, נגיד את המילה עבור, נוביל אותו כמה פעמים, ורק בסוף ניתן לו חטיף. חזור על התרגיל כמה וכמה פעמים בסבלנות. כל הכבוד.